בלתי נתפס, אנחנו כבר נראה אותו על המסך, מסוק ינשוף מסוג של צהל שמגיע לפנות פצועים בצפון הרצועה, ובשלב הזה אנחנו כבר נראה משוגר לעברו ככל הנראה טיל נונטט או ירי, והמסוק מבצע תמרון ונמלט מהמקום תוך שהוא משגר נורים. נורים, המטרה היא כמובן שאם יש טיל שמונחה חום, הטיל לא יפגע במסוק. בזמן הנחיתה הזאת אנחנו יכולים לראות לוחמים של צה"ל שמאבטחים את אזור הנחיתה. המסוק ככל הנראה הגיע כדי לפנות פצועים. וצריך להגיד, במהלך הלחימה בעזה, מחבלים ניסו כבר לבצע ירי לעבר כלי טייס של חיל האוויר. אנחנו זוכרים גם מסוק תובלה יסעור שנפגע בשבעה באוקטובר, רגע אחרי שהוא הוריד לוחמים בשטח. אז למרות כל הניסיונות האלו, עד עכשיו לא היו נפגעים, וכלי טייס לא נפגעו, ונקווה שכך יישאר.